אתה רואה את כל זה, אתה אומר, ילדה, צנומה, עם תיק של 17 קילו על הגב, כי גם חלק מהגיבוש, זה, אנחנו, קטן עלינו, הכל קטן עלינו. לא היה להם שום סיכוי, שום סיכוי. זאת הפעם השנייה מאז היום הנורא ההוא שאריק שמיר מגיע לנחל צפית. גם עכשיו הוא לא מצליח להבין איך איש לא הבחין באסון המתקרב. פה זה נקודה שהם ישבו בערך שעה לפני האסון, ויש תמונה שרואים אותם יושבים כאן ולכיוון הנוף. זה הנחל? זה נחל צפית, כן, פה. פעם שנה בדיוק אחרי שהמים שטפו את הנחל ולקחו איתם 9 נערות ונער, בהם ביתו שני, הוא חזר לכאן כדי לעשות את כל המסלול מההתחלה ועד הסוף, לדרוך על כל אבן שעליה דרכה שני ברגעיה האחרונים, וגם על אלה שלא זכתה להגיע עליהן. ככה אוויר קצת. מסלול קשה כפליים. כן. נורא. ולאורך כל הדרך נזכר אריק בכל תמרורי העזרה. הסרטון הזה שצילמה שני יום לפני האסון על גדת נחל צין המוצף. אנחנו פה רואים שיטפון, לא רואים את הגודל שלו, אבל ממש גדול. הוא גם עמוק. תראו. וגם בתמונה הזאת שצילמה שני זמן קצר לפני האסון, נחל צפית ומעליו עננים שחורים וכבדים, כאילו מבשרים על האסון המתקרב, אבל גם מזה מתעלמים, כך על פי כתב האישום, אביב ברדיצ'ב שהדריך את הטיול, ויובל כהן מנהל המכינה. היה להם כל כך הרבה רמזורים אדומים שהתרוממו ונתנסו להם מול העיניים, והם המשיכו לעבור רמזור אדום, אחרי רמזור אדום, אחרי רמזור אדום. ולגביהם אני אומר, מי שעובר ברמזור אדום וגורם להריגה, השם בהריגה. והם צריכים להיות מואשמים בהריגה, ולקבל את העונש המקסימלי ש... שאפשרי. תקן אותי אם אני טועה, המדריך בכלל היה מאחורה. בנחל עצמו הוא היה בחלק האחורי. הוא כאילו היה מאחור, כלומר... הוא היה במאסף. חניכים היו לפניו. כן, הוא היה במאסף. גם איזושהי, במקצוע שלנו איזושהי הזיה, כי אנחנו תמיד בראש מובילים ומכינים את החבר'ה לסכנות ולא נמצאים מאחורה, כי... הוא לא הכיר את המסלול בכלל. זה לא... לאורך כל המסלול אריק מתאמץ לשמור על איפוק. אבל כשהוא מגיע לנקודה הזאת, ליתדות שבהן ניסתה ביתו להיאחז, בזמן שהמים שטפו את הנחל בעוצמה אדירה, הוא מתקשה לדבר, אבל מתעקש לשחזר את מה שקרה שם בשניות האחרונות. תראי, פה תפס אותם, כאילו את שני ואת רון, זה תפס אותם בחלק העליון הזה כאן. והם ניסו לעלות לכאן. מי שהיה... שלושת האחרונים היו מאחור והם הצליחו לעלות, הם מהעדויות הם צעקו שיטפון, הם שמעו את הרעש. תיק של שני לא מצאנו אותו. הדבר היחידי שחזר לנו זה המעיל, המעיל גשם שהיה לה. המעיל הזה הגיע אלינו דרך המשטרה. זיהינו אותו גם, כי שני הצילמה את עצמה סלפי בערב לפני. עם המעיל ועם התיק ועם הכל, לראות איך היא נראית עם כל הציוד. אז יש לנו תמונה עם שלה לובשת המעיל. אריק לא הגיע לשם לבד, במסלול הזה צעדו לצידו גם ראשי השבטים של צופי שואם. למסירת המפקד על ידי הרשגנים, שבט עמית יעבור לדור ממון. שני שמיר, בת 18 במותה, תלמידה מצטיינת, רכזת הבוגרים בצופים, הייתה חניכה שם מכיתה ד' ועד יומה האחרון. היא הייתה מובילה בשבט, היא הייתה דמות סופר אהובה, הריצו אותה. וזה היה אובדן שמאוד מאוד קשה להתגבר עליו, ועדיין אנחנו מנסים. אני דיברתי עם שני ביום שלישי לפני שהיא יצאה לטיול, וכולם הרגיעו אותנו, אמרו שזה בסדר, והאינסטינקט שלנו זה לסמוך על המערכת. והחברים שלה בצופים בחרו להנציח אותה בדרך הכי מיוחדת שיש. הם ישחזרו את המסע האחרון שלה, הנתיב המדויק שעברו חניכי מכינת בני ציון, נחל תמר ונחל צפית, וזה יקרה ביום שבו אירע האסון, וכך מעתה בכל שנה. אנחנו הולכים להפוך את זה באמת לאירוע שנתי, שכל שנה כיתות ט' אצלנו בשבטים, בשני השבטים, הם אלה הדור הבא של המחנכים בתנועה הקטנה שלנו, יצאו למסע הזה,
גם יזכרו, גם ינציחו, אבל גם ילמדו או קצת תיקחו לקחים מהסיטואציה הזאת למקום הפרטי האישי שלהם בתור מדריכים ואחראים על ילדים קטנים. בשבוע שעבר הם הגיעו לכאן לסיור מקדים רגע לפני שיוציאו לפועל את מסע ההנצחה השנתי לזכר שני ותשעת חבריה ממכינת בני ציון, עם בני המשפחה ועם מאות צופי שוהם. צריך להגדיר פה שעה מסוימת, שמי ש... עד שעה מסוימת... 3:30 כבר לא נכנסים. לא נכנסים פנימה. צריך להכיר הכל, צריך גם להכיר בדיוק כמו שאני מכין עכשיו את בר, את הנקודות יציאה למקרה, ואנחנו עובדים עכשיו על הכנה לצופים מבחינת בטיחות, כדי לעבור על כל התרחישים האפשריים, כדי שבר תוכל להתמודד עם כל דבר שיגיע. בסוף המסע יקיימו החניכים טקס זיכרון לנערי המכינה שנספו באסון. לחניכים שיהפכו בהמשך למדריכים יועבר סמינר מנהיגות ואחריות במקום הזה שיש כל כך הרבה ללמוד מהטעויות הקטלניות שנעשו בו. השיעור שיקבלו כאן נכתב בדם.